פעם שאתה יודע מה, דיברתי עם הדיין העליון, אב שרמן, צדיק גדול הוא, ממש אתה מכיר אותו? טוב, אנחנו עכשיו בסימן ח' סעיף ג', קודם כל חזרנו על הרמה, הרמה אומר שהדיין לא יגיד מה לי עם הצרת הזאת, יש כל מיני בעיות להיות דיין, מסלק הגיהנום, מסלק את השכינה, הגיהנום פתוח, לוקחים לו נפשות, אני לא רוצה כל הבעיות האלו, אני אשאר בבית מדרש ואני אלמד. אז הוא אומר לא, אז אגיד ככה, יש פסוק, תלמוד לא עמו, ועמה כן בדבר רבי, שהשם יהיה איתכם, אין לדיין אלא מה שאינו רואות, אם הוא עושה מה שצריך, השם לא יניש אותו אפילו אם הוא טועה, הוא אומר, ארור השולחן, לא רק זה, אלא יהיה סייטה דשמיה, שהפסק יהיה לנפי הדין. אם הוא עושה זה לשם שמיים, הוא עושה כל מה שהוא יכול, והוא כן ראוי, הוא כן חכם והוא כן הגון, אין מה למה לדאוג. בקיצור, אבל יש עליו אחריות גדולה מאוד. כן, זה ודאי. לא פשוט. סעיף ג', דרך הרמים הראשונים בורחים מלתמנות ודוחקים עצמם הרבה שלא לשב בג'ין עד שידעו שאין שם ראוי כמו יסום. כן? ושאם אימנו עצמם מיידים התקלקל השורה ואף על פי כן לא היו יושבים בדין עד שהיו מכבדים עליהם העם והשכנים ומפצירים בם. אז כתוב פה, יש בגמרא, כתוב קודם כל שרבנות, כל שחרה מביא חס ושלום בעיות, מביא שקוברים את בניו. והיו שתי רבנים בגמרא שהיו ממש עניים מאוד מאוד, ורבן גמליאל ראה את זה וראה למנות אותם כדייד, לתת להם שחרה, והם לא רצו, אפילו הם היו מוכנים לסבול. כן? אז אפילו אם המחשה כותב שכל זה שכתוב, שמי שונא את הרבנות וכל זה, זה רק אם לא מחפשים אותך ממש, אבל כשאתה רוצה. אבל אם מכבדים אותך ורוצים שאתה תשאירי, אין את הדין הזה. אבל בכל מקום רואים בגמרא שרבן גמליאל רצה למנות אותם והם לא רצו בשום אופן. גם שאול המלך ראום, ששאול המלך בזמן שהוא נרבה בין הכלים, שבזמן שהוא נמנע כמלך, הוא לא רצה להיות מלך. הוא נרבה בין הכלים, הוא בורח מהכבוד. אז למה אחר כך הוא רב עם דוד וכל הסיפור? זה מה שכתוב. והוא לא רצה, אבל אם אתה תואם תם שחרה, אחר כך אתה לא רוצה, אתה מוכן להרוג את זה, גם מה אומר את זה? כן. אם את בהתחלה אתה צדיק, אתה לא רוצה, אבל אם אתה תם את זה, רק אתה מוכן להרוג כל מיני. הגמרא אומרת על רב. הרב אומר, לפני שהייתי רב לא רציתי את זה. בזמן שהייתי מוכן להרוג כל מי שרוצה לקח לי את המקום, ככה הוא אומר עצמו. הגמרא אומרת? הגמרא. הגמרא מסנהדרין. כן? או. אבל מכל מקום היא לכתחילה, אבל מתי אם כן? מתי אם כן? בזמן שהוא רואה שאם הוא ימנע להיות דיין, אז יצא מזה תקלה. יצא מזה תקלה, כן? אז אומר פה אסמה, תראה מה אומר אסמה. כן. זאת אומרת, מה הפשט? מה הפשט שאין שם ראוי כמו יסום? עד שידעו שאין שם ראוי כמו יסום. אז יש מחלוקת. אסמו... לא, כמובן במשנה, מה אומר, במחבר. המחבר אומר, עד שידעו, כן, דרך, עד שלא לישב בדין, עד שידעו שאין שם ראו כמו יסום. כן? אז יש בזה מחלוקת. יש אומר, שאם הוא עצמו אומר שאפילו אם יש ירד ב-200 קילומטר, אז אתה לא חייב להיות דיין, הוא ילך שם. אם יש מישהו יותר גדול ממך או בכמה שלך, אתה לא חייב. אבל התורים, אתה לא חייב להיות דיין. כן? פה. כן, פה. אתה יכול להגיד להם, תלכו שם. כן, אבל... יש מרחק מסוים. או, אז התורים, כשאומר מה זה, אפילו בסיימס מין, 300 קילומטר, אלא הוא מדבר שאם, כך אומר התורים, שאם אין אף אחד, אם פה הוא הכי טוב, אבל יש אחרים שהם פחות טובים, אבל הם לא יעשו קלקול. הם יעשו דין פחות או יותר טוב, כן? אז הוא לא חייב להיות דיין. אבל אם הוא יודע שאם הוא לא יהיה דיין, יהיה תקלה, אנשים לא רק פחות טובים ממנו, אלא שהם לא טובים בכלל, זאת אומרת, הם לא יודעים לדון, אז הוא חייב להיות דיין. כן? אבל מה המרחק לא אמרנו? אז הוא לא אומר המרחק, תראה עצמה, תראה עצמה, סליחה. מה שכתוב עצמה, הוא אומר, הוא מביא קשיא. ומה שכתוב בטור, והמחבר בסימן י', סיב ג', סיב קטן י' ז', כן? ומה שכתוב בטור והמחבר בסימן י',
סיב ג' על ועצומים כל ארוגי, זה תלמיד שהגיע לאורה ואין אומרה. כתוב, כתוב שזה חטא אבון גדול להגיע לאורה ולא לדון. אז פה כתוב שלא, אתה צריך לברוח, קושיה, כן? או, היינו אחרי שהיו מצליחים בם ומכבדים עליהם ואינם שומעים. אז השמה מתרץ שמדובר שמתי אתה חייב לדון רק, מה, על מה נאמר זה תלמיד שהגיע להוראה ואינו מורה? זה דווקא אם מסירים אותו, אבל סתם לא. תראו שנייה, הנה מי, אתה מראה שאין אחר כמו איסו בדור, שהוא הכי גדול. אז פה הוא חייב, כן? זה הפשט והדור צריך לו. מה שאין כן כאן, שלא נקרא הדור צריך לו, שלא כתב אלא ששם כמו איסו, זאת אומרת במקום הלא, משמע במקום אחר, יש אגונים כמו איסו. אז זה עצמה, עצמה אומר שמתם אתה חייב להורות בזמן שאין כמותרה בכל העולם, אבל אם יש מישהו אחר בעולם, אז בלי מרחק, אז על זה בקשה תורים. הוא אומר, מה אכפת לנו שבניו יורק יש את המתרחם יותר גדול ממנו? פה הוא הכי גדול, צריכים אותו. אז בגלל זה התורים אומר, זה לא קשור אם יש מישהו אחר במקום אחר, זה קשור האם האחר דן בסדר, תראוי או לא. אם הוא דן בסדר, אפילו אם הוא פחות ממנו, אז הוא לא חייב להיות דיין. אבל אם השני הוא מקלקל את העניין, אז הוא חייב להיות דיין, ועל זה נאמר שכל הגיע ל... זה תמוד שהגיע לאורה ואין אמור, כן? סיב ד' אסור לדיין להתנהג בסחרה וגסות על הציבור. אסור לדיין להיות להתנהג בסחרה או בגסות על הציבור, אלא בענווה ועירה, וכל פרנס המציל אמה יתרה לציבור שלא לשם שמיים, ואינו רואה בין תמיד חורב לעולם. לומדים את זה מיוב, מיוב. יוב רואים שהוא היה דיין, שורר, הוא היה חזק מאוד, ואנשים פרדו ממנו, וכתוב שהוא לא ראה תמיד תתבנים תמיד החכמים. זאת אומרת, כתוב שאם אתה מציל אימה יתרה על הציבור, אתה לא רואה תתבנים תמיד החכמים. למה? מה הקשר? מה הקשר בין זה לזה? בגלל שאם אתה מראה, זאת אומרת שאתה לוקח אנשים יותר חלשים ממך ואתה משתמש בכוח שלך כדי להפחיד אותם, אז אם אתה עושה איזה מידה כנגד עם מי שיותר החלק בך שהוא חלש, הבנים שלך גם לא יצליחו. זאת אומרת, יש נקמה של החולשה, החולשה נוקם על החלוש שלך. כן, מה זה אינו רואה בין תמיד חכם לעולם? לעולם אינו רואה בין תמיד חכם לעולם. אולי אחרי 10 ילדים הוא קיבל את העונש, תשע ראשונים לא יוצאים לך, תן לו אפילו אחד, לא. הדין עד הסוף, לעולם הוא לא ירצה בין תמיד חוכו. אבל להטיל אימה כן מותר. מותר, אבל לא יותר, יפה. וכן, בגלל זה כתוב ענווה. כתוב, אסמה מביא, או מי מביא את זה, שענווה זה כמו לבוש, כתוב לבוש ענווה. למה זה כמו לבוש? בגלל לפעמים צריך להוריד את הלבוש. לפעמים אסור להיות ענב. לפעמים אסור להיות ענב. אם אחד חוצפן עם תמיד חוכו. ויבא לבוא בדרכי השם. כן, מי שחוצפן עם תמיד חוכו, אסור להיות ענב. צריך להיות איתו עד הסוף. או כל מי שמזלזל בתורה, או שבבית דין הם עושים בעיות. אז פה אסור לה, זה ענבה פסולה. הדיין אסור לו להיות ענב. הוא צריך להיות תקיף מאוד פה. זה כמו לבש, זה דומה לאמת. זה למה? אמת זה אלף מנטף. כן. אז הראשון, אגרום ואמצע. כן. אז זה כל יציב. לבש, מה זה? לבש זה בית, זה היה אלף. למד, זה היה מן. השין היה תף. יפה. לבוש. יפה, יפה, יפה. זה צמוד לאמת. זאת אומרת, הלבוש הנכון זה להלביש את האמת. אבל אם, הלבוש זה גם אומרים שאור זה מלכון עיוור. בגד זה משהו מגידה. זה בא עם בגד. בגד. בית גימל דלת. זה כמו שקר בצד שני. בגד, מישהו רוצה את הבקד החיצוני, זה קצת פעד. יפה, יפה, יפה. זה יפה, יפה מאוד. אבל אתם רואים מה הוא אומר. אז הוא אומר שענווה זה טוב,
זה כמו ליבוש, אתה לא הולך ערום ברחוב. כל הזמן אתה הולך עם בגדים, גרוב הזמן אתה מגדים. אבל לפעמים אתה חייב להוציא את הבגדים. אז ענב זה אותו דבר. אז הדיין אסור לו להיות ענב בזמן שמזלזלים בו. אסור, פשוט אסור. כן. סתם היו הרבה דיינים אתמול. כן, אתמול היו. כן. עכשיו, בצד שני, אז אמרנו שהדיין אסור להטיל אימה יתרה לציבור, אבל בצד שני, וכן אסור לנהוג בהם קלות ראש, אבל פי שאינם הארץ. הדיין אסור לעשות קלות ראש עם הארץ. לפעמים באים שפילות עם. אנשים ממש לא תמיד חכמים, מעריצים בבית דין, אתה חייב לכבדם. למה? בגלל שהם זרע אברהם, יצחק, יעקב. אז כל מי שזרע אברהם, יצחק, יעקב הוא קדוש בעצם. אתה לא יכול לזלזל בו. הוא המארץ, בסדר. אז הקליפה שלו המאורץ. אבל בעצם הוא צודיק. אז אסור לזלזל בו. וגם לעשות קלות ראש, אתה לא יכול לעשות בדיחה איתו. אסור לעשות בדיחות. וכן אסור לנהוג בהם קלות ראש. אף על פי שהם המארץ. ולא יפסעו על ראשם, על ראש עם קדוש. היו בגמרא אז, התלמידים היו יושבים על הרצפה. אז אסור שהדיין, או התלמיד חוכם, או המורה, הוא ילך בין אנשים שיושבים על הרצפה, בגלל זה נראה כמו שהוא הולך על הראש. על הראש. וזה זלזול על עם ישראל. על עצמה אומר, פה תראה מה אומר הספה, שגם היום זה שייך. איך זה שייך היום? ונראה דיועדים בזמן הזה, השח, סליחה, תראה מה השח אומר, כן, אולי יש גם סמה, בוא נראה סמה, אין סבו סמה? יש. אסמו. כן, שהיה מנהגם לישב על הארץ בשעת הדרישו, וכאמר שיקדים לילך ולישב במקומו, ולא יפסל ראשום, לילך לישב במקום האחר שכבר ישבו. כן? ולמדו את זה מהשמו, לא תעלו במעלות, ושמה לב, אלה המשפוטים, ונראה דועדים בזמן הזה, כשיושבים על ספסל ארוך, זה מצד זה, והשולחן לפניהם, לא יפסל הספסל ילך מאחריהם. אם יושבים כל התלמידים בספסל ארוך, הוא לא יכול ללכת על הספסל כדי ללכת לשולחן. הם יושבים ועוד אחריהם? לא, יש במה גבוהה מאחורה. יש נראה כאילו שהוא הולך עליהם. מה? במה גבוהה מאחורי הספסל. זה ספסל. כן, ופה יש במה, והוא יושב על הבמה. הרב. אז עכשיו, אז אם הוא הולך על הבמה, זה נראה כמו הוא דורך על כולם. כמו שיש בסל. כמו יש אצלך באולם, שיש בימה, וכולם יושבים, אז זה לא טוב. כמו תיאטר, תיאטר זה לא טוב. או ככה זה עושים, לא? לא. אז צריך לבוא לפני. אתה צריך לבוא לפני שכל הקהל בא. אבל הם נמצאים אחר כך, זה בסדר? כן. אבל אם אתה נכנס ככה, אתה מראה שאתה הולך עליהם. לפני שהם יושבים, זה מה שהוא אומר לך. תראו מה אומר, השאר עושה אומר, נראה דועדים בזמן הזה, כשיושבים על ספסל ארוך, זה מצד והשולחן לפניהם, לא יפסע על הספסל, לא, הוא לא אומר כמו שאתה אומר, הוא אומר, אסור לפסע על הספסל, לילה מאחוריהם, זה גם עצמו. זאת אומרת, אתה לא יכול ללכת על הספסל. ממש על הספסל? כן, אם הם יושבים, אם זה ארוך, ואתה צריך לעבור על הספסל, כדי להגיע, אתה לא יכול לעלות על הספסל, זה כמו שאתה עושה פסיעה על ראש עם קדוש. לא, בדרך כלל לא עושים את זה. אני חושב שהציור שציירתי הוא הכי הגיוני. אבל זה לא מה שכתוב. אבל אנשים יושבים על הספסל, אתה תלך על הספסל. ארוך, זה אומר ארוך. יש מקום פנוי בספסל. עושים את זה פה. כדי לעלות פה, עולים על ספסל, אסור. אם אנשים יושבים על ספסל, אסור. בגלל שאתה מראה כמו שאתה עולה עליהם. טוב. וצריך שיסבול תורח הציבור ומשם. זאת אומרת, כמו משה רבנו צריך לסבול את תורח הציבור. מצווה לציבור לנהוג כבוד בדיין. זה בצד שני שהדיין, הציבור צריך לנהוג כבוד לדיין. כן? ואי עמיתו עליהם, וגם הוא לא יתבזה ולא ינהג קלות ראש לפניהם. אסור לדיין לנהוג קלות ראש לפני העם. שכיוון שנתמנה אדם פרנס לציבור, אסור לו לעשות מלאכה מפני גימל. כדי שלא יתבזה בפני וכל וחומש אסור לו לאכול ולשתות מפני רבים. וכל דיין שאין לו מי שישמשו, אסור לו לקבל להיות דיין. אתה מבין את זה? אסור לאכול ברבים, סמך פה אתמול בקוקטייל, דיין אסור לו לאכול. אתה רואה שתמיד הדיינים גדולים, הם לא אוכלים. אסור לאכול ברבים.
דיין, תמיד חוכם ענק, אסור לאכול ברבים. מה זה רבים? וגם לשתות אומר. מה ההגדרה של רבים? עשרה אנשים, אפילו ארבעה אנשים. אם זה שבת חתן? אז מה? אתה לא אוכל. משפחה זה משהו אחר. מוזמנים במשפחה. גורמים שהרבנים היו אוכלים במשפחות. מה? שבת חתן. רואים שהרבנים בגמרא היה אוכל בשדה. אני הייתי בשבת חתן של הבת של אלי ישי, והרב עובדיה יוסף היה שם. הוא אכל איתנו, אבל היו שם איזה 200 איש. בוא נראה מה אומר. לאכול ולשתות אז אומר, להשתכר לפני רבים זה ודאי אסור. מי שמשתכר, אומר הרמב"ן דברים נוראים, שדיין שמשתכר, לא בשעת הדין, אפילו לבלוע, אחרי השעת. אולי לא בבוי. אבל אם הוא משתכר, אומרים שהוא לא דבר הכי שפל שווה, הוא נפל לאפה, ויראה סימן כללה לו ולבניו ולבני בניו לעולם, בעולם הזה, בעולם הבא. ככה הוא כותב הרמב"ם. לא איזה ספרדי שסועק כללו. הרמב"ם אומר דברים נוראים למי שמשתכר ברבים שהוא תמיד חכם שהוא דיין. אומר פה עצמה, תראה מה אומר. בטור ברמב"ם, שיהיה בכלל זה שונו, כן? הוא בכניס את... בואו נסביר כאן את מה שקראנו, לא? אז הסברנו שאסור גם לעשות מלאכה, אסור לעשות מלאכה. לא נצטוק יותר מדי. אתה יודע שהציבור עושים בעיות כל הזמן, צועקים וזה, אתה צעניס כמו משה רבנו סבא למשרות. צריך את המידה הזה. עכשיו, כתוב גם שמה? כתוב כן, אסור גם לעשות מלאכה, אתה צודק, מלאכה. אז יש משנה במלאכה של סוכה, של מצווה. מותר לתמיד רם לבנות סוכה לפני רבים או לא? לדעתי כן. אז יש אומרים לי מצווה, כן. אבל רואים בגמרא שרב יהודה, שאני סובר עם רב נחמן, שכחתי איזה רבנים, אמוראים, הוא עשה מכה, ושאל לו איך אתה עושה מכה? כתוב שאסור תמיד חוכם לעשות עבודה לפני שלושה אנשים. ומכה זה מצווה. מכה. אז הוא עשה מכה על הגג, והוא אמר לו, אסור לעשות? אז הוא אמר לו, זה משהו קצר, זה לא עבודה קשה, זה צ'יק-צ'ק, זה מותר. הוא לא ענה לו, זה מצווה. הוא לא ענה לו, זה מצווה, הוא ענה לו, זה עבודה קצרה, משמע שזה לא בעיה. משמע שאפילו אם זה מצווה, זה בעיה, אם זה עבודה גדולה. אוקיי, אז בזה... אתה יכול להגיד שהוא ברור לו שזה מצווה, ורק במצווה ועבודה קצרה. אפשר גם לשם לדייק גם את הנקודות. שתיהם, יכול להיות. או. אז כתוב בו, כן. אז אומר מור, איפה זה? תשובת, ואסור להשתכר, אז עכשיו הוא אומר, ונראה, הוא אומר, תראה מה הוא אומר, הוא רוצה למדע, אפילו בסעודת מצווה אסור להשתכר. אבל משמע לאכול מותר בסעודת מצווה. אבל ובכניסת עם הארץ ובסעודות מרים אסור לאכול ולשתות אפילו בלו שכירות. אז זהו, אז הוא עושה לנו סדר עצמה. אם זה סעודת מצווה... מותר לאכול בלי להשתכר. כן, ודאי. אבל אם זה סעודה סתם, אסור אפילו אם זה לא להשתכר. אבל סעודת מצווה זה אסור אפילו להשתכר. יו. להשתכר לבד במשפחה מותר לו? כן. לא, לא, לא. בהלכות דעות הרמב"ם כותב דברים נוראים על השיחות. אפילו לבד, אסור. אבל תלוי באיזה רמה. אם זה שבת, אם זה מצווה, אם... להשתכר לגמרי, לעבד את הדעת, זה איסור גמור. זה רק בפורים. כבר מבורים, כן. טוב. ואפילו בפורים צריך לדעת לזה זה. סיף ה. או, תראה מה אומר הרמו, והרמו אומר, וכל דיין שאין לו מי שישמשנו, אסור לו לקבל להיות דיין. You need a shamash. Because if not you have to work. אתה מתבזה את עצמך, אתה צריך שמש כדי שלא לבזות את עצמך. היי, בשליח בית דין אסור לנהוג קלות ראש. השליח בית דין בא אומר, אדוני, אתה מוזמן לבית דין, תובעים אותך ל$100,000. אל תגיד לו, מה אתה רוצה ממני, אין לי זמן בשבילך. לא, אפילו ככה, תכבד אותו. כן, והמצערו יש רשות לבית דין להקותו מכת מרדות, והשליח נאמן כשתיים. להעיד על מי שביזה כדי לנדותו. אז פה זה מעניין, זאת אומרת, זה הולך ככה. השליח בית דין מותר לתת מכות אם השני מצייר אותו. אבל רק... לא, כן, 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 רגע. בית דין מכה אותו, לא השליח. בוודאי, זה פשיטה, אבל גם השליח. אבל מתי השליח בית דין מותר לתת לו מכות? דווקא אם יש שתי עדים. כן, דווקא אם יש שתי עדים.
אבל אם אין שתי עדים עשו, עכשיו אם יש שתי עדים שראו שהוא צייר אותו והוא לא נתן לו מכות, אז הבית דין נותן מכות למי שצייר את השליח בית דין. השליח נאמן כמו שני עדים. לא, רק לגבי נידו, לא לגבי מכות, זה מה שכתוב פה. זאת אומרת, אם יש שתי עדים, אז הבית דין מקים אותו על פי השתי עדים שאומרים שהוא צייר את השליח בית דין. אבל אם אין שתי עדים, אם אין שתי עדים, אז השליח הוא לא נעמד כשתיים כדי לתת מכות, כדי לתת מכות לאיש הזה, אלא הוא נעמד כשתיים כדי לתת לו נידוי, שהבית דין עושים נידוי, כן? עכשיו, מה הקריטריונים להיות שליח בית דין? עכשיו, הבית דין שלחו אותו. מה הקריטריונים מבחינתו? איזה בן אדם הוא אמור להיות? לא, בן אדם רגיל. אומר הרמה, והשליח ציבור יכול להגיד לדין, ואין בזה משום לשון אורו, וכן יכול בעצמו לעשות דין, מסרב בו להקותו. זה מה שכתוב הרמה, זה לתת לו כתוב. אם יזיקוי, פטור. ואם יזיקו, כן, אם הוא סרב, הוא לא רוצה לעבור. שונה מקלות רוס. לא, ודאי, אבל ראש לא מותר, אבל הוא מסרב לו, הוא לא רוצה, הוא לא שומע אותו. מה ההגדרה של מצערו, שאומר במחבר? מצערו, זאת אומרת, או מצערו במילים או במכות. המכות הזה החזיר, זה ודאי. כן? או. עכשיו, יש פה מחלוקת, בפתחי תשובה מביא את זה, בין השבות יעקב ועוד פוסקים, האם הוא יכול בעניין אחר, מותר או לא? מה שכתוב מותר להקותו, או לסמבו. אם אתה יכול, או כתוב שאם הוא מזיק את הדברים שלו, הוא פטור. מה? אם השאר ציבור מזיק בביקוח, הוא מזיק לו את השולחן, שובר לו את הכלים בבית. כן. פטור. כן? כן. ודאי שאסור לו סתם לשבור דברים. כן. אם הוא שובר את זה בענייני הבית דין, שהוא לא רוצה לבוא, שהוא עושה בעיות, כן? אז אם הוא שובר את הכלים, הוא פטור. מה קורה אם הוא כל הזמן הוא פטור? אם הוא יכל להביא אותו בעניין אחר. והוא לקח את שבירת הכלים מכך התחילה. גם הוא פטור, אז יש בי מחלוקת הפוסקים. יש אומרים שהוא פטור דווקא. אם הוא ניסה בדרכים אחרות ולא הצליח. כן, זה מה שכתוב. הוא מביא ג'ין של הבטר, מביא, אפילו היה יכול להציב עניין אחר. יום בתשובת שבות יעקב, שכתב שהרן פרק המניח, משמע דווקא אחי, אין יכול להציב את זה אחר. אבל ביכול להציב חייב להזיקות, חייב להזיקות. השבות יעקב אומר, שדווקא הוא פטור אם הוא לא יאכל אחרת, השבת. אבל אם הוא יאכל אחרת להביא אותו, אז הוא חייב לשלם משהו איזיק. כן? טוב, גמרנו פה. אז השבוע הבא מתחילים, בעזרת השם, סימן ב', שלא לקחת שוחד. וכל הבעיה של שכר לבטלה, איך הדיידים מקבלים כסף בעצם. כל טוב.